התחלתי במחלקה שנקרא מחלקת מנג'מנט בתור בודק תוכנה. היום אני מנהל מחלקת חומרה. אני חושב שהדרך הכי נכונה להתקדם היא קודם כל לרצות את זה ולעשות כל מה שאתה עושה הכי טוב שאתה יכול. ומאוד מעריכים ראש גדול ואנשים שבאים ולוקחים אחריות. אין איזה צורך להחזיק את העובד, אם הוא טוב אז שישאר במקום, להפך, דוחפים קדימה. יתרון האדיר של רד זה שיש מנהלים שמקשיבים, שפתוחים להצעות, ביחד הם תמיד יכולים לבנות את הדרך למעלה. אין כאן איזושהי מגבלה עם אישה או גבר. אתה פשוט צריך להיות עובד טוב, עם רצון להתקדם קדימה, ורד מאפשרת את זה. אני לא מכיר הרבה חברות שמאפשרות לבן אדם להתקדם החל מסטודנט עד לראש מחלקה, וזה לא משהו שראיתי הרבה בתעשייה. אם הגעתם עד לכאן, קבלו כמה דברים שלא שומעים הרבה בהייטק. אני פה כבר מעל 10 שנים. אני תכף יוצא, אני מוציא את הילדים היום. מנהל המחלקה שלי התחיל פה בתור סטודנט. כל תפקיד שאתה נמצא בו, אם אתה באמת משקיע ובאמת חשוב לך להצליח, אז אתה תצליח.